רובנו הגדול אוהב להשקיע לא מעט כסף והרבה מאוד זמן ומחשבה ביצירה ובכל מה שקשור בתכנון של שיפוץ ועיצוב הנכס שלנו. אבל למרות כל ההשקעה הגדולה הזאת, אנחנו מרגישים שמשהו לעתים חסר, משהו לא שלם עד הסוף. אז במיוחד בשביל זה אנחנו ממשיכים לעוד פרק נוסף עם אביטל, שבו נדבר על כל סודות הפנג שווי ואיך בזכותם אנחנו יכולים לקבל את הטיפים למה לעשות ומה לא לעשות, על מנת שהנכס שלכם עם כל ההשקעה הגדולה יוכל להפוך להיות מושלם ברמה האנרגטית והשלמה ביותר. אז ברוכים הבאים לבלוג נוסף. Ready, set, go! טוב, אז היה לי חשוב להכניס אותך דווקא מהכניסה של הבניין, כי בתחושה שלי ומהניסיון שלי, אין לנו באמת הזדמנות שנייה לרושם ראשוני. ואני מניח שגם מחדר המדרגות, מהלובי וקלה בדלת הכניסה, לכל דבר יש משמעות, שפיכי לנו קצת אור בנושא. דלת הכניסה מסמלת את הפה של הבית והיא מסמלת את הרושם הראשוני. כשאנחנו רואים את דלת הכניסה, יש לנו איזושהי ציפייה למה שיהיה בפנים, ולכן חשוב מאוד לעצב אותה, להבזר אותה, לתלות איזה שלט, מאיר עיניים, כאן גרים בכיף, משפחת, ברוכים הבאים, עם המון אהבה, שטיחון, איזשהו קישוט יפה. למה? כי כשאנשים נכנסים לשם רואים איזה כיף, מה מחכה לנו בפנים. זה מרחיב את הלב גם, שכתוב כאן גרים, או כאן אוהבים, או כאן גרים באהבה בכיף. אתה כבר מרגיש שיש אנרגיה של אהבה, של חיבור, של טוב בבית, שאפשר להתחיל. וזה כבר מתחילים ברגל ימין עם הקול. נכון, מהמם. אולייט, אנחנו נמשיך פנימה. טוב, אז אחרי שהיינו בלובי ובדלת הכניסה, אנחנו נכנסים עכשיו והזמנו אותך אלינו הביתה לקבל כמה טיפים. בסופו של יום, אני מצליח להעביר הרבה מאוד לקוחות את תהליך הקנייה והמכירה. וגם אנחנו וגם הרבה מאוד חברים ולקוחות נכנסים לדירה. חלק מהם עושים שיפוץ עם אדריכלים ומעצבים. אני מניח אבל שעדיין קיים איזשהו פער מסוים בין עיצוב אדריכלי יפה שיכול להיות מהמם בעין, שעדיין יהיה איזשהו חסימה בתדר אנרגטי כלשהו. אז יחד עם העיצוב האדריכלי, איזה טיפים היית יכולה לשתף אותנו שאנחנו כבר גרים בתוך הנכס ולא לפני תהליך מכירה, כדי להפוך את האנרגיה שלנו בבית להרבה יותר טובה, כיפית, חמה ונעימה. טוב, אז יש המון טיפים שאפשר לתת ויש המון דברים שאפשר לעשות. אז הדבר הראשון שאנחנו פותחים את דלת הכניסה, הדבר הראשון שאנחנו רואים מול העיניים ייתן תדר לכל הבית. אז כשאני פותחת את הדלת כאן ואני רואה סלון ואני רואה את שולחן האוכל שלכם, רואים שיש פה נושא משפחתי מאוד מאוד כיפי. דבר נוסף שאפשר להסתכל עליו זה הרמוניה של צבעים. יש גם את הצהוב וגם את האדום וגם את האפור. כשיש לנו כמה שיותר צבעים, התחושה היא מאוד מאוד נעימה ומאוד הרמונית. אנחנו לא אוהבים בית שהוא רק בצבע אחד או שני צבעים מאוד מאוד בולטים. הסלון זה אזור שמחבק את המשפחה, זה אזור שמסמל את המשפחה, ולכן קריות, טקסטיל, שטיח, באמת נותן את התחושה שיש לנו איזשהו משהו, אווירה חמימה. התמונות מאוד מאוד משפיעות, גם התמונות כאן זה יופי של דבר. תמיד אני ממליצה על קיר משפחה. קיר משפחה זה קיר תמונות של בני המשפחה, שגם אם תהיה לכם תמונה של פיקאסו במיליון דולר, זה לא כמו שיש את התמונות של בני המשפחה בבילוי משותף. כי כשמישהו נכנס, רואה, הוא נזכר בבילוי הזה, וזה עושה לו כיף. תגיד, אלעד, אני רואה את התמונה היפה הזאת, אתה אוהב אותה? מה אתה מרגיש כלפיה? האמת מאוד, כשאני מסתכל על התמונה הזאת, גם כשהיא לבדה בכל הקיר הצהוב הזה, קודם כל היא די עוצמתית, וגם המבט של הנמר הזה, של האריה, של הנמר, זה משהו מטורף. לא יודע, היא נותנת לי תחושה של אנרגיה טובה ושל עוצמה ושל כוח. מה יש לך לשתף לגבי התמונה הזאת? מצוין מה שאתה אומר, כי התמונות והסמלים מאוד משפיעים על התת מודע שלנו ומתממשים במציאות. ועצם זה שאתה קודם כל אוהב את התמונה ואוהב את החפץ ומתחבר לכוח שלו, זה אומר שהיא נותנת לך המון המון אומץ, המון המון כוח והמון המון השראה, וזה מצוין. תחשוב על ילד שמפחד, ואנחנו תולים לו דבר כזה בחדר, יכול להיות שהוא יתחבר לכוחות של אותו לוקד חלומות. לגמרי, של אותה חיה, אותו חפץ. תמיד אני ממליצה שאנשים יבחרו תמונות, סמלים וחפצים שהם רוצים להכניס לחיים את האנרגיה הזאת. היא ממוקמת באזור טוב, הנמר הזה נמצא בדרום מזרח, זה האזור של השפע ומזל. אנחנו לפני שנת הנמר, אז קדימה. מה שאני אוהבת אצלכם בבית זה את השולחן העגול. כשיש לנו שולחן עגול לכל אחד מפני המשפחה,
הוא מרגיש שווה בין שווים, וזה מאוד יפה. טיפ מאוד מאוד חשוב, שמספר הכיסאות בבית יהיה כמספר בני המשפחה, ולא פחות. לפחות בשולחן אחד, אם יש לנו את השולחן הזה, זה בסדר שיש מעט, אבל לפחות שולחן עיקרי שיהיה כמספר בני המשפחה. שולחן עגול הוא נפלא. איזה זה כיף. זה ממש כיף לראות. התכנסנו במטבח, בואו נראה מה אנחנו יכולים לקבל פה פתור טיפים בנושא הזה. טוב, על המטבח אפשר לדבר המון, המטבח הוא קשור לבריאות, כי כאן אנחנו מכינים את האוכל, מבשלים, וזה סוג של הזנה. אחד הדברים שמאוד קפצו לי לעין, זה מה שתלוי שם את הנושא של הסכינים שתלויים במטבח. ההמלצה הגורפת היא לא ממש לתלות סכינים גלויים, כי סכין זה משהו שחותך, יש לו איזה סוג של השפעה, וכל אזור בבית מסמל נושא מסוים או דמות מסוימת בבית ובמשפחה, ולכן הייתי מציעה להוריד. גם כיווני אוויר יש למשמעות לגמרי בעניין, אז תני לנו עוד אור קטן גם על זה. אוקיי, אז אזור הצפון זה אזור של הקריירה ומימוש עצמי, אזור המזרח זה אזור של הבן הבכור, ההתחלה, הפריצה עסקית, אזור הדרום זה פרסום ומוניטין, אזור המערב זאת הבת הצעירה והבילוי המשפחתי, וכל מקום שיהיה לנו סמל או תדר לא טוב, ישפיע על הנושא או על בן המשפחה. וזאת הסיבה שצריך וראוי להוריד את הסכינים ולהצניע אותם בתוך מגירה. בטח ובטח שמכיוון צפון. נכון. אוקיי, מאמין. אז הכיור מסמל את אנרגיית המים והקיריים מסמלים את אנרגיית האש. בטבע מים מכבים אש ולכן אנחנו רוצים להפריד אותם לפחות בחצי מטר. פה זה מצוין כמו שאתם עושים אותם. הגענו עכשיו לאחת הפינות הכי אהובות עליו בבית, גם המרפסת דק הזאת וגם הגינה. לי מאוד חשוב להבין ברמת הפנג שווי מה אני יכול לקחת כשאני רוצה לסדר מרפסת, גינה. אז ככה, לא לכל בית יש מרפסת, אבל זה מאוד משמעותי כי המרפסת או הגינה מסמלים תוספת. תוספת של הבית, שמנת של הבית, הם מחזקים אזור מסוים, דמות מסוימת במשפחה, וחשוב להתייחס אליהם. אנחנו נכנסים, בטח גם אתה, להרבה בתים שהמרפסת או הגינה זה סתם ארגז, מגרש גרוטאות כזה, שאנשים לא משקיעים ולא מטפחים, וכאשר אנשים לא מטפחים ולא משקיעים את המרפסת או את הגינה שלהם, זה אומר שהם לא נהנים מהשמנת. יש להם אפשרות והם לא נהנים. ולכן צריך כן להבזר, לנקות, לסדר וגם לשהות. עוד משהו קטן לפני סיום, ברמה האישית לי מאוד חשוב לדעת מה את חושבת בנושא של וילונות, שטיחים, קריות, חפצי נוי בדירות, גם כשגרים וגם לפני תהליך מחירה באופן כללי. הוילונות, השטיחים והקריות מסמלים את אנרגיית היין. אנרגיית היין היא האנרגיה של האישה, האנרגיה של הרכות, החיבוק והמשפחתיות, וחשוב להכניס את זה לבית. זה מאוד משמעותי, זה יוצר תחושה נעימה, זה יותר תחושה של הרמוניה, וזה באמת מומלץ במידה. קודם כל, היה לי חשוב להגיד לך תודה רבה על הזמן ועל הנכונות ועל המידע ועל ההשערה הזאת. אני לקחתי הרבה מאוד טיפים, אני מקווה שגם אתם. ואם אני רוצה לסכם ככה את הוולוג הזה, איך היית מסכמת אותו ברמת הפנג שווי? אז קודם כל, תודה רבה על ההזמנה. מאוד נהניתי ונהנית. פנג שווי זה לא קוסמטיקה, זה כירורגיה. וחשוב שנבין שקודם כל אנחנו מדברים על בחירת הבית הנכון, מאיפה נכנסים, מאיזו דלת כניסה, לפעמים יש שתי כניסות, בחירת החדרים וכיווני שינה, אלה הדברים המשמעותיים יותר. כל הנושאים שדיברנו על סמלים וחפצים וצבעים וחומרים, זה הקוסמטיקה. הם לא משפיעים על הגורל, אבל הם משפיעים על התת מודע, על התחושות והרגשות שלנו בבית. אז השילוב של שני אלה גורם ויוצר סביבה נעימה, ברורה, בטוחה ומלאת אנרגיה והרמוניה לכל בני המשפחה. איזה כסף. גם החיוך וגם הרשת פנים שלך, הכל זוהר והכל אנרגטי. אני נהניתי, מקווה שגם אתם. אביטל, המון המון תודה. אנחנו נתראה בבלוג הבא. Ready, set, go!